קורה באמצע הלחי זה פשוט אמנות. ועושה... לא ידעתי שגם פה תומכות שערות. לא משנה. תבא להקליט. שלום, אני סינגר, גיבורה מעולם אחר. זה האיחוד שלי לשיר לא לדבר. בבוקר שרה בלילה גם. תראו שבסוף אני אציל את העולם. אני רעבה. מה הסיפור שלך? כן, אני יכולה להציל את העולם. הרשעים יפחדו מגולי המושלם. והתושבים יהיו מוגנים. וכך או כך, כן עפולה ישמח. שקט, אני אמרתי שקט? שקט, רק לא שקט, כי כדי להציל עולם אסור להיות בשקט כל הזמן. אתה פשטת לנו. אז איך אמרת שקוראים לך? קוראים לי סינגר, ואיך קוראים לך? שולה. קוראים לה שולה, מכן עפולה. נו די, אני לא יכולה יותר עם המופרעים האלה, די. אפילו מינימום לא משלמים לי פה. אני החלטתי, כי גם אני בחרתי ללכת. שולה, כן, שולה. ללכת. רחה זוזי, הם מצלמים אבל. יש לנו נדב. תמיד חצת פה, זה לא רוצה. איך יכולה ככה סתם ללכת? איך יכולה לעזוב אותי? איך יכולה כי עכשיו שלכת? יש גשם בחוץ ואז נשארת איתי. אינך יכולה ככה סתם ללכת. אינך יכולה לעזוב אותי. אינך יכולה כי עכשיו שלכת. יש גשם בחוץ ואת נשארת איתי. אפילו אם תגידי זה לא כדאי. אפילו אם תגידי לא אין לי תנאי. אפילו אם תגידי לך לך מעליי. אם תבקשי להרגיש בבית את בלונד צמתך חרש על הכף. ואם תבקשי לא לבכות עליי אשב לידך וגם אתן לך כתף. אפילו אם תגידי זה לא כדאי. אפילו אם תגידי אפילו אם תגידי לך לך מעליי. אם תבקשי מעליי לברוח
ילדתי, לך ילדה קטנה, ואם תבקשי את פניי לפתוח, אתן לך בלחי נשיקה אחרונה. טוב, אז רציתי את העולם, זה אומר להיות מינה 24 שעות, להיות מלאה זהה, להילחם במפלצות, אולי תקבלו גם את צלקות, אבל תדאגו, יש ניתוחים פלסטיים. ומה שכחתי להוסיף? אולי תאבדו יד, או רגל, או שתיים, או את הכל. אנחנו נעמוד בזה! אני לא חושבת. את לא חושבת, רק שכחת מותק שבשביל לחשוב צריך מוח. תשכי, רק אל תשכחי